מוכן לרגע המרגש? רגע הנחת השביס? שלוש, שתיים, אחד, אקשן. תראי, זה לא פשוט במקרה שלכם. עם אחות כמו לך. הסיפור שאני מדבר על מערכת יחסים בין שלוש אחיות במשפחה חרדית במאה שערים. אני משחקת את רוחי. שזאת בחורה חרדית, משפחה חרדית, ממש לפני שידוך. יש כמובן את אברהם עדיין. אברהם וייס? יש לו קצת גמגום. הרוב הזמן הוא מדבר בסדר. הוא לא יכול להוציא מילה מהפה. הסיפור שלי מתמקד ברוחי, סביב החשדות והחששות שלה, שבעצם שיתחו לה מישהו שהוא לא ראוי לה, בגלל אחותה עם התסמונת דאון. אימא שלך היום לא באה, ג'ארי על הראש. והוא עושה... גם לא. היום רק את ורוך. יש. ליקו. סצנה 14, שוט אחד, טייק אחד, קובץ 325. אקשן. אמרתי לך להפסיק לסור עם הדבר הזה בבית? נמאס לי שאת לא מבינה. רוחי חושבת שהיא יכולה לנצח את המערכת. שמגיע לה לנצח את המערכת. גיטל, מה את עושה כאן? מה יש לו? מה יש לו? מה את... את מוכנה להפסיק לשקר לי? תעברי לפני, ואז תגידי לה פה, תפסיקי לשקר לי. לא יודעת על מה את מדברת. את מוכנה להפסיק לשקר לי? זה הכי טוב שמצאנו. את לא תמציאי שידוך יותר טוב מזה. רוחי צריכה להחליט אם למכור את עצמה ולהבליג על הכל בשקט כדי שכבוד המשפחה יישמר כמו שצריך, בלי לעשות סצנות, או לבחור בעצמה. אני לא יודעת למה, לא מפסיקים ללהק אותי לתפקידים של חרדיות. גדלתי במשפחה חילונית שרק שמרנו על מסורת של חגים. מעבר לזה לא ידעתי כלום. את כל מה שאני יודעת היום למדתי באמת מתחקרים של סרטים. ליאת עזר, שחקנית מהממת, מוכשרת בטירוף, שהגעתי אליה אחרי שורת אודישנים ארוכה ומייגעת שעשיתי, ותודה תתה. כשפגשתי אותה ועשינו את האודישן, היא מאוד הבינה מה אני רוצה. זאת אומרת, היא התחברה לדמות, היא הבינה... זה ממש, היה כאילו האודישן עצמו כבר התחיל להיות ברמת הדיוקים, ואז אמרתי לעצמי, כאילו, דיוקים באודישן? יפה. סצנה 9, שוט 3, טייק 4, קובץ 600. 3, 2, 1, 10. שלום, אמא. בדיוק אמרתי, אמא, כמה שביס החדש שלה יפה. לא היינו יכולים לעשות את אותו דבר בדירה בתל אביב, אפילו אם היא הייתה נראית בדיוק כמו הדירה הזאת. יש משהו בזה שאתה יורד למטה או יוצא למרפסת ורואה את הנוף הזה, וכמובן לובש את הבגדים האלה, וגם נמצא עם האנשים האלה. יש לי משפחה חרדית. גרתי בשכונות האלה כמה שנים טובות. טיסיקרן זה יותר הקהילות היותר סגורות. וההתמודדויות עם העולם שהוא יותר נוקשה, שיש בו חוקים ומנהגים שבעיניי, זאת אומרת, כבחורת עתיה, הם מנוגדים אפילו ליהדות. פשוט מפספסים את היופי ואת האנשים.